לפי הבקשות הרבות, אנחנו עושים סרטון לימוד איך לעמוד על מתקנים שונים בדגש על מקבילים. כלומר, איך לעמוד על הידיים על מתקנים שונים וזה לא רצפה. הדבר החשוב לדעת זה אחיזה. אחיזה היא מאוד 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 קריטית לעמידת ידיים, במיוחד שאתם עושים על המתקנים. לכן חשוב לחזק את האצבעות שלכם ולהיות מסוגלים להחזיק על המתקן בלי לזוז. דבר השני שמאוד חשוב זה מבט, לאן להסתכל, וכמובן שליטה באגן שלכם. אני ממליץ להתחיל לעבוד על המתקנים לא לפני שאתם מגיעים לרמה של בינוני, כלומר לא לפני שאתם יכולים לעמוד כ-10 שניות על הרצפה בלי לזוז. אם אתם לא יכולים לעמוד על הרצפה ב-10 שניות, אני אתם יודעים רק 2 שניות על הרצפה, אני ממש לא ממליץ לעמוד על המתקנים כי זה מסוכן. אתם יכולים להיפצע.